מוקר טוב, יום שלישי, ד' בניסן, ובזה יובנו יערות ואשו, ובזה יובנו דברי הגמרא. וישמע כנעני מלך ערד. מה שמועה הוא בא? שמע שמת אהרון ונסתלקו ענני כבוד. דגשת תוספות, הרי כתוב, כי בא דרך האתרים. אז מה זה מה שמועה הוא בא? כתוב מה שמועה שמע. שמע שעם ישראל בא דרך האתרים. ונראה לי שבד. יש עוד להבין ממה שכתב, שהיה עמלקי, ושינה עצמו לבוא בדמות כנען. למה שינה עצמו דווקא בדמות כנען, ולא בדמות שאר אומות מכל שבעים העמים? אבל יובן כי מבואר במדרש, ויבואו עד גורן האטד בקבורת יעקב, ראוי היה הכנעני להדיש כאטד, שידושו אותו, אלא שבזכות הספדו שהספידו ליעקב הגן עליהם. והנה כאן כתיב במיתת ארון, ויבקרו אותו כל בית ישראל שלושים יום, וישמע הכנעני. אם כן, יש לישראל לי ביטחון שזכות הספד לצדיק, יעמוד להם ויגן באדם. כבר נודע כי כל עסקי מלחמה הוא חוזק לבב בטוח בהצלחה. מדהים, כמה אנחנו רואים את זה היום. מה שגורם למלחמה לנצח זה החוסן הנפשי והביטחון בהצלחה. עד שאמרו תחילת נפילה נישא, נישא, מנוסה, כי גורם המסת לבב. ולכך עמלק חשש שישראל יהיה להם חוזק לבד, כי יבטחו בזכות הספדם לצדיק. לכך נתלבש להביש את עצמו כמו כנענים, שגם להם יש זכות הספד שהספידו ליעקב. ואם כן, לא יוכלו ישראל לבטוח כלל בזכות ההספד, כי גם לכנענים יש את הזכות של ההספד. ובזה יובן דברי הגמרא, כי אמרו חז"ל ואין ברש"י בחומש, מה שנאמר שבא עמלק בשומו, כי בא ישראל דרך האתרים, כי הוא חשב, הוא, כי חשב, שיבואו דרך המרגלים, תראה ארץ, וחטא המרגלים יגרום להם שיפלו לפניו. אך כבר נודע כי מיתת צדיקים והספדה מכפרים כמזבח כפרה. אם כן, אף שחטאו במרגלים, כבר שר עבונם וחטאתם תכופר. אבל יש הבדל בין הספד להספד. אם חכם מת ואין לחיים תועלת ונרגש ממנו בזה העולם, רק ההספד והבכי הוא בעבור היעדר השלמות האמיתי ועניין עולם הבא. בזה רב שכר המספידים, ככל צערם, הוא בשביל היעדר שלמות האמיתי והנצחי, אף שכרם מידה כנגד מידה, להיות להם שלמות אמיתי ונצחי. אבל אם על ידי צדיק תועלת נרגש בזה העולם, והם מספידים אותו, אם כן, אין כל כך שכר להספן, כי בעבור היעדר התועלת הזמני הם מספידים. כלומר, רק בגלל הדברים הפרקטיים, לא בגלל היעדר השלמות האמיתי. וכך, כל אדם בהיעדר ממנו חיסרון ותועלת זמן תבל עד לימוד, ושחל עפר נפשו. לזה אמרו מה שמועה שמעה ובאה. ואם כי שמעה כי בא דרך האתרים וחטא המרגלים, הלא כבר נקדם רפואה למכה. כי בחרו על אהרון שלושים יום ונתכפר להם כל חטא. זה אמר, שמע שמת אהרון, ונסתלקו ענני הכבוד. אם כן, ההספד היה לתועלת זמני, זה לא שבאמת בחרו על אהרון, אלא בחרו בגלל שאין להם ענני כבוד. אם כן, כי עתה יפגעו בהם כל מלכי אומות העולם. כי אין להם מגן מעמוד הענן. וכהן היתר תועליות הנרגשות שעבדו בסילוק עמוד הענן. ולכן הם סופדים ובוכים, ולא להיעדר צדיק שלמות הנצחי. ואם כן, לא יכופר עוונם, ולכן באו להילחם בהם. ראו כמה גדול כוח של הספד, אם הוא בלי פנייה. שרי לכנענים עמדה זכות הספד יעקב. כי באמת הקדוש ברוך הוא חפץ בעיקר צדיק. ולכן חובה לבכות על הספד, על הספד לימוד, כמו בעזיבת חטא ביום הכיפורים, יום המחילה או סליחה. ובאמת כבר אמרנו כי בעוונותינו הרבים עבדנו רבות בהדר צדיקים ושלמים כאלה, וראוי לתפוס באומנות אבותינו. ונפרש הקנאה שכונן דוד על שאול בנו, על שאול ובנו יהונתן, כאשר נאמר וכונן דוד על שאול ויהונתן בנו. והוא לא כונן להיותו מלך, רק להיותו שאול בכיר השם, וצדיק. כי אמרם בן שנה שאול במולכו. מה בן שנה נקי מחטא וכן יונתן, כולם צדיקים. על זה קונן, ולא על היותם נסיכי אדם, כי אין שלטון ביום המוות. ולכך נאמר, כי רבשי רב שאיל לספדנה, ההוא יום המאי אמרת, מה תגיד לי? אמר עליי, אמר לי, אם ברזין נפלה שלהבת, מה יעשו אזובי הקיר? לוויתן נעלה בחכה, מה יעשו בדגי הים? ויש לשאול, מה השאלה, מה יאמר? יספיד עליו, ויקונן קראוי, ואי ספדנה שכפה לדברים ארזים ודגים עם לוויתן. כפילה זו, מה טיבה? טוב, כמובן שאנחנו נצטרך להבין מה הרעיון שמסתתר מאחורי בקשת ההספד של רבשי, אבל את זה בעזרת השם נעשה מחר. בוקר טוב ושלום שלום.